פדיון נפש, סדרות הרקובנים בראשם הרשש. מה זה עושה? האדם יש בו צלם, כי בצלם אלוהים עשה את האדם. כשבחו ברא את האדם בצלם, זה אור מקיף עליו. ברגע שאדם יש עליו איזה גזרה, אם הוא חטא, אם עשה איזה בעיה, הצלם הזה, מה שבפנים, מסתלק, וגם מה שעומד מעליו בורח. ואם זה ילך לגמרי, אדם מת. עכשיו, מה עושים? על ידי שאנחנו עושים את הפדיון נפש, צריך קודם כל לבקש מאדם שיחזור כמובן בתשובה, שהדברים יועילו לו. עכשיו, מתפללים עליו, עושים לו פדיון נפש, אם יש עליו איזה גזרה, איזה בעיה, איזה צרה, גם כן, לא סתם בא לו צרה, כי הצלם מסתלם. ברגע שיש צלם, וראו כל המארץ, כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך, אף אחד לא יעשה לו צרות. כשהצלם מסתלק, אז מתחיל צרות. על ידי שעושים פדיון נפש, מחזירים אותו. זה חסד, זה בינה, וזה הוויה ברוך הוא. ביוצא ביחד, דין, 64. זה דין אחד. אחר כך, יש לנו שם עדנות, זה 65. יש בו גם כן דין, עוד אחד מיותר. ויש לנו פה אל. ביחד כל זה יעלה גימטריה 160. כי מניין צלם. עכשיו, מה אנחנו עושים? אנחנו ממתיקים את הדינים. הזכרנו את השמות של האנשים, וזה כסף של הפדיון. ונותנים את זה לישיבה, ועכשיו עושים את הפדיון בעזרת השם. הנה, זה עשינו דין אחד. זה גם כן דין, לוקחים אותם, מצרפים ביחד, עכשיו מערבבים את הכסף, זה דין ודין. הרבנו דין ודין. נהיה השם אל, הוא ממתק יותר את כל הדינים, ניתקנו אותם, ועכשיו נהיה להם פדיון נפש. אתה אומר, מה אנחנו, שזה טוב לעשות את זה, לכל אדם יש סגולה לעשות בערב ראש השנה, ועוד פעם לחזור על זה בערב כיפור. וכותב מה אנחנו, שמי שעושה את זה בערב ראש השנה, מובטח לו שישלים שנתו. כך כותב מלכו. והיינו רואים איך שהיו נוהגים לעשות כדבר הזה, כל הדורות כתקודמים. רבי יצחק כדורי היה עושה, רבי סלמן מוצפי, כולם היו עושים בערב ראש השנה. אני הייתי הולך לרבי יצחק כדורי, נותן לו בשבילי לעשות פדיון נפש, אז הוא אמר לי, גם אני רוצה, אז אתה תעשה בשבילי. אז היינו עושים ביחד, כל ערב ראש השנה. תקובל ברצון.